חדשות ספורט, יום שני 1 במרץ, מכבי תל אביב מול אשדוד, 8:15 בערב, שידור ספורט 1. לפני שבוע מכבי תל אביב ניצחה בחוץ 1-0 את הפועל באר שבע. מכבי תל אביב העפילה לשמינית הגמר, שם היא תשחק משחק חוץ בגביע מול הפועל חיפה. אז היום בליגת העל, מכבי תל אביב מול מועדון ספורט אשדוד, 8:15 בערב, שידור ספורט 1. אתמול הפועל ובאר שבע, ביתר ירושלים נפרדו בתיקו 1-1, ג'וסו החמיץ פנדל שואה, אלא את ביתר ירושלים יתרון 1-0, חתואל השווה. את התוצאות בסיום שוויון 1-1 בין הפועל באר שבע לביתר ירושלים. הפועל באר שבע וביתר ירושלים נפרדו אתמול בתיקו 1-1. והריאל הפסידה אתמול בליגה הספרדית 0-2 לאתלטיקו מדריד. היום ריאל מדריד, מול ריאל סוסיידד. כדורגל ליגה איטלקית, אינטר ניצחה אתמול 3-0 את גנואה, ורומא הפסידה 1-2 למילאן. זה בליגה האיטלקית. כדורגל ליגה האנגלית, צ'לסי ומנצ'סטר יונייטד נפרדו בתיקו 0-0 אתמול במשחק מרכזי בליגה האנגלית. בני הרצליה בכדורסל, ניצחה את נס ציונה 82-79 אתמול. בני הרצליה בכדורסל ניצחה 82-79 את נס ציונה. היום בכדורסל, נהריה מול הפועל ירושלים. כדורסל, יתרון.